משהו אתה לא יכול להשיג אותה, שמתם לב לשכל שבדבר? אתה איתנו? אתה אומר שכאילו דרך הפניס, אני לא יכול, אני אגיע נגד דרך המינוס. אני מנסה להסביר את השכל של התשובה שלו. הוא אומר כזה דבר. אני שאלתי מלכתחילה, איזה דבר הרצון להשיג אותו מונע להשיג אותו? אז הוא, מה הוא עשה? שהוא נתן תשובה נכונה, ברמה הלוגית זה נכון, הוא אומר, אוקיי, רצון זה ההפך של, זה חיסרון, וחיסרון זה ההפך של שלמות, אז רצון להשיג שלמות, מונע לך להשיג שלמות, שזה תשובה נכונה. Mm-hmm. יפה, אבל אני לא שאלתי רק איזה דבר הרצון, ואז אתה יכול להגיד שלמות, או שהמוחלט, הערה, מה שאתה רוצה, mm-hmm. תלבי שם, ותגיד, כולם ההפך שלהם זה חיסרון, ורצון זה חיסרון, אז לרצות זה ההפך. אבל אני לא רק שאלתי איזה דבר הרצון מונע ממך להשיג אותו. אני שאלתי איזה דבר, כדי להשיג אותו, אתה חייב לרצות את ההפך שלו. אז קודם כל לא מדובר על שלמות. כי שלמות, אם אתה רוצה, אתה קרוב בשלמות. הבנו את השכל של התשובה שלו? אז גם פה יש לי תשובה. שנייה, לא נסביר עוד פעם. אני שאלתי ככה, איזה דבר, בוא נתחיל מהבסיס, איזה דבר, אם אתה רוצה להשיג אותו, אתה לא יכול להשיג אותו. הוא אמר אוטומטית, רוצה זה חיסרון, אז אם אתה רוצה להרגיש תחושה של אין חיסרון, אז אם אתה רוצה את זה, אז אתה בחיסרון. אם בן אדם אומר, אני רוצה לא להרגיש שום חיסרון, אז אם תמשיך לרצות את זה, אתה עדיין מרגיש חיסרון. כי אתה רוצה לא להרגיש חיסרון, זה עצמו חיסרון. אוקיי? עכשיו, שזה נכון, אבל אני מעלה את השאלה יותר. איזה דבר, זה שאתה רוצה אותו, זה מונע ממך להשיג אותו, וכדי להשיג אותו, אתה צריך לרצות את ההפך שלו. אז פה יש לי גם משהו. ופה שלמות לא תופס. כי שלמות זה עדיין, אם אתה רוצה את ההפך, אז אתה עדיין לא מגיע לשלמות. אז ההפך זה פרק כל הנחות יסוד שיש לך. כל הנחת יסוד שיש לך. תגיע להפך. לא, רגע, תענה לי לשאלה, מה הדבר שכדי להשיג אותו, שאם אתה רוצה להשיג אותו, אתה צריך לרצות להשיג את ההפך שלו. מילה אחת. כלום. למה? בוא נחשוב, אם אתה רוצה להשיג כלום, בשביל לרצות, בשביל להשיג את הכלום, אתה צריך לרצות הכל? לא, אתה לא צריך לרצות. לא, אבל אתה עוד פעם הולך, אבל אתה עוד פעם הולך למקום של האל תרצה. אני שואל שאלה אחרת, לא אל תרצה, אלא תרצה את ההפך. לדוגמה. אם נגיד אתה רוצה שיהיה לך חם, אז זה לא, אז אל תרצה שיהיה לך חם, אלא תרצה שיהיה לך קר. אם תרצה שיהיה לך קר, אז יהיה לך חם. אוקיי, אז אם אתה... אתה הבנת את ההבדל? כן, אז אתה אומר אם אתה הולך כאילו מה הכספה שלך למחויב. אם יש כאילו... מה הדבר? תלביש לי מילה. אם אני רוצה להשיג משהו, אני צריך לרצות את ההפך שלו. מה זה המשהו הזה? אתה לא רוצה להשיג. לא הבנתי, תסביר לי, לא הבנתי. אם אני לא רוצה להשיג, אז לא הבנתי. מה הדבר? איזה מטרה? מה הדבר? אם אתה רוצה להשיג אותו, אתה צריך לעשות את ההפך. לא, לרצות להשיג את ההפך. לרצות להשיג את ההפך. מה נסגר איתך, אדוני? לא, בסדר. לא, סתם, הוא לא יכול לדעת. זה כמו שאתה אומר, לא, זה לא לופ, כי אם אתה אומר, כדי להשיג את זה אני צריך 100%, אבל זה לא זה, אז אני צריך את ההפוך שלו 100%, אני אגיע לאותו נקודה, אני לא זזה אף מקום. זה לא עזר לנו. לא, זה כאילו, זה משחק מילים. בשביל להשיג שלמות, לא, זה לא משחק מילים, עוד פעם. אם אתה רוצה להשיג שלמות, אתה לא יכול להשיג, זה עצמו ההפך, זה עצמו מרחיק אותך מהשלמות. נכון. ולכן צריך להפסיק לרצות להשיג שלמות, ואז להפסיק לרצות להשיג שלמות. אבל אני אומר לך שאם אתה רוצה להשיג שלמות, נגיד נלביש את המילה שלמות, אתה לשם זה צריך לרצות להיות לא בשלמות. אבל גם זה לא שלמות. אני אומר לך שאם אתה רוצה משהו, אם תרצה את ההפך שלו, תקבל אותו. נגיד לדוגמה, אני רוצה שלמות. עכשיו, על שלמות זה לא יכול להתלבש, כי מה אני אומר בעצם? אם אתה רוצה שלמות, אז תרצה להרגיש חיסרון. אם תרצה להרגיש חיסרון, אז תרגיש שלמות. אבל זה לא נכון. כי עצם שאתה רוצה משהו, אתה עדיין לא בשלמות. מה הדבר שכדי להשיג אותו, אם אתה רוצה להשיג אותו, אם אתה קם בבוקר ואומר, וואלה, איך בא לי היום להשיג משהו, אתה מה אתה צריך לעשות? תגיד לדוגמה, אתה אומר, איך בא לי היום לנסוע לצפון? אוקיי, קח רכבת לדרום. איך אני אקח רכבת לדרום? ועוד יבוא לך, ואם אתה תגיד, אם תגיד, אני רוצה להשיג אותו, תלך צפונה, אתה רק תתרחק ממנו. מה הדבר שכדי להשיג אותו, אתה צריך לרצות את ההפך שלו? אתה יודע על מה מדובר? אתה מבין את זה? טוב, נמשיך איתך. אם יש לי רצון להשיג משהו, אז אני צריך את ההפך, שלא יהיה לי רצון. לבטא את הרצון. מה המטרה? תן לי שם של מטרה. אם אני רוצה להרגיש, אז אני צריך לרצות להרגיש הפוך, ורק אז אני אוכל להרגיש על מה שרציתי. אתה מבטא את הרצון.
אנחנו בתוך המשחק, אנחנו רוצים להרגיש משהו, לא אנחנו לא רוצים להרגיש כלום, רוצה להרגיש שלמות, עזוב אותי מזה. יש תחושה ספציפית מאוד, שאם אתה רוצה להרגיש אותה, אתה צריך לרצות, אתה צריך לא לרצות להרגיש אותה, ורק אז תוכל להרגיש אותה. תחושה? כן, תחושה. זה אותו דבר, משהו בתחושה, זה אותו מילה. מה הדבר? תחשוב. יכול לרמוז מה? לא. כלום. אה? מה הדבר שאם אתה רוצה להרגיש אותו? עכשיו אני ממקד אותך, להרגיש את המיקוד. את יודעת, יש לך תשובה? אני זוכרת מה שרשו בפייסבוק, אולי זה... לא, אני זוכרת. מה הדבר שאם אתה רוצה להרגיש אותו? יש תחושה, אתה אומר, איך בא לי היום להרגיש שקט? אוקיי, אתה רוצה להרגיש שקט? יפה, תדליק מוזיקה, תרגיש. איך יכול להיות? אתה בא לך מוזיקה, בא לך להרגיש רעש, אוקיי, תכבה את כל הרעש. מה היא גם? אני אומר לך, יש תחושה ספציפית. אני אומר, איך בא לי להרגיש את התחושה הזאת? אתה צריך להגיד, אוקיי, בא לי, אני סגור, אני החלטתי שאני רוצה להרגיש את התחושה הזאת? לא, על התחושה הספציפית הזאת. רק עובד על משהו אחד. כן, זאת ספציפית, זה משהו, זה ספציפי. כל השאר זה לא עובד. כל השאר זה אם אתה רוצה להרגיש אהבה, אתה אוהב, צריך לסנא, תסנא. יש משהו ספציפי, שאם אתה רוצה להרגיש אותו, אתה צריך להגיד, אוקיי, אני סגור, החלטתי סופית שאני רוצה להרגיש אותו, אין בעיה. מעכשיו אני אומר לעצמי שאני לא רוצה להרגיש את זה, ואז אני אתחיל להרגיש את זה. אני נמצא בבעיה שאני לא יודע מה שושה את זה, מה? אוקיי, אז בוא נפנה את השאלה אליך, כי זה קשור אליך באופן אישי דרך. יש תחושה, אבל תבינו את האבסורד, יש תחושה שאם אתה רוצה להרגיש אותה, אתה כאילו יושב עם עצמך ואומר, אוקיי, מה בא לי להרגיש? ואז אתה אומר, אוקיי, אני זה או זה, זה או זה, זה או זה. זה מה שבא להרגיש, ואז אתה שואל את זה, אני בטוח, זה מה שאני רוצה להרגיש, בטוח, בטוח, לא מתחרט, לא מתחרט, בטוח, בטוח. אוקיי, עכשיו בדרך להרגיש את זה, על ידי שאתה תגיד לעצמך, אני לא רוצה להרגיש את זה, וככל שתגיד יותר, אני לא רוצה להרגיש את זה, ככה אתה תרגיש את זה יותר. אבל אז אל תתלונן אחר כך, למה אני מרגיש משהו שאני לא רוצה? כי כדי להרגיש את זה צריך לא לרצות את זה, אבל אתה רצית להרגיש את זה. יתרון? מה זאת אומרת? אתם הבנתם מה שהוספתי עכשיו? אל תתלונן אחר כך למה אתה מרגיש את זה. את תחושת הקיום? אה? תחושת יתרון. שנייה, מה זה אומר תחושה? כדי להרגיש תחושת יתרון, אתה צריך לא לרצות להרגיש תחושת יתרון? אתה כאילו צריך להעלות את כל החסרונות, אז אני מלאתי את היתרונות. מה זה אומר? ככל שתחפש יותר את החסרונות, אתה כבר תראה את היתרונות אוטומטית. לא הבנתי, בוא נניח שאתה קם בבוקר ואתה אומר, היום בא לי להרגיש תחושה של יתרון. אוקיי, מה המסקנה? מעכשיו תרצה להרגיש חיסרון? אם תרצה להרגיש חיסרון, תרגיש יתרון. אם תגיד, אני רוצה לראות הטוב שיש בכל דבר, אז מעכשיו מתחיל לחפש את הרע, כאילו? הפוך. אבל זאת האמת, באמת. אם אתה רוצה להרגיש טוב, תחפש את הרע. אבל זה כמו לטעון את הסוס לפני הגעלה. בהגעלה לפני הסוס. קודם כל, צריך לדעת מה אתה מרגיש, רק איך אפשר לתת פתרון. אה? טוב, בוא תן את התשובה. מה התשובה? זה? אל תדאג, אנחנו עוד נמשיך עם זה, אל תדאג, אנחנו עוד נפתח את זה. כן, אז נסביר את זה גם. אוקיי. כן. מה שתשיג על ידי זה שלא תרצה להרגיש, זה להרגיש רע. להרגיש רע. מה אמרו עוד פעם? כל הזמן חשבתם על הטוב. לא, אם אתה רוצה, נניח אתה רוצה להרגיש רע. איך תעשה את זה? עוד פעם, עוד פעם, לא, דבר יותר בקום. נניח? נניח תרצה להרגיש רע. איך תעשה את זה? בשנייה, תגרום לעצמך לחשוב שאתה לא רוצה את זה. ואז תרגיש רע מזה. נגיד שאתה קם בבוקר, אתה אומר, אה, בא לי לסבול. בטוח בא לי לסבול, אתה יודע, זה לפני שהתעוררת כאן, זה קרה. בא לי לסבול. אוקיי, עכשיו אם אתה תגיד, בא לי לסבול, בא לי לסבול, בא לי לסבול, אתה לא תסבול. כי כשאתה תסבול, תגיד, אבל בא לי, אז זה לא לסבול. לכן אם בא לך לסבול, אתה צריך להגיד, אוקיי, אם בא לי לסבול, מעכשיו אני אחפש את האושר. עכשיו אתה יכול לסבול. פספסתי, אם אני בא לסבול, יש דברים שאני יכול לעשות כשאני לסבול. תגיד שאתה קם בבוקר, לא נכון, לא נכון. דוגמה, החלטתי שכאילו, בוא נגיד סתם דוגמה, אני הולך לעבוד. תגיד שאתה אומר, אני רוצה להרגיש רע. נו. תקשיב טוב, מה אתה רוצה? להרגיש רע. אם אתה רוצה להרגיש רע, אתה יכול להרגיש רע? לא. איך? כי אתה לא רוצה את זה, אז אתה עושה משהו, נגיד, אתה מישהו תרביץ לי. אני עושה משהו שאני לא רוצה. אבל אתה לא באמת רוצה להרגיש רע. למה? בוא נניח שאתה באמת... לא, כי אם אתה רוצה את הרע, אז הוא לא רע.
שם דוגמה, נגיד עכשיו אני צריך ללכת, נגיד בא לך להרגיש, יש לי איזה שכן, אני צריך עכשיו כאילו לשמוע אותו מדבר, מקטר לי באוזן, זה 10 דקות, לא נעים, בסדר? זה עושה לך רע. עושה לי רע. אז כן, אתה לא באמת רוצה להרגיש רע, כי אם היית רוצה להרגיש רע, לא לך רע מזה שרע לך. כאילו אני לא רוצה להרגיש רע. זו שנייה, שנייה. זאת אומרת, מה שאני לא רוצה... מישהו בא ומרביץ לך זה רע? אם אתה רוצה לסבול, זה רע. אם אני רוצה לסבול? זה רע. לא, יפה. אז אם אתה קם בבוקר ואתה אומר, היום אני רוצה לסבול, אתה יכול לסבול? לא. מה שלא יקרה, אתה לא יכול לסבול. כן, אבל האם אפשר באמת... מה הבנת? שאם אני רוצה לסבול, זה כמו שאני אומר, אני רוצה להרגיש טוב, אז אני רוצה להרגיש רע. אז אם אני רוצה להרגיש רע, איך אני יכול לסבול? אני צריך להיות מאושר כדי לסבול, כי אני רוצה להרגיש רע. צריך להגיד, אני רוצה להיות מאושר. כי אני לא יכול להשיג את הרע, אז אני אשיג את הטוב. נלמדתי, בסדר. לא, תסביר את זה עוד פעם. זה כמו שעכשיו, אני רוצה להרגיש טוב, נכון? אבל עכשיו לא, עכשיו אני רוצה להרגיש רע, זה מתוך בחירה, אני רוצה להרגיש רע. אבל אם אני באמת אלך להרגיש רע, אז אני לא ארגיש רע. רק כדי להרגיש רע, אני צריך שיהיה לי טוב. כי אז אם תגיד את הניסיון של הרע... לא, לא, אני צריך לרצות להרגיש טוב. לא, לא, אני צריך לרצות להרגיש טוב. בסדר, לא. לא, לא, תדייק. איך שזה? יש פתרון אחר שאתה לא חושב עליו, אבל איך שזה? אוקיי, עוד פעם. אם אתה רוצה, הבנת מה זה אומר? אני מבחינתי להרגיש טוב זה מחויב, לא מדבר על זה. אז מחויב? ברור, יכול להיות שאתה כל כך רוצה להרגיש רע, שאתה אומר איך אני יכול להיות בטוח ב-100% שאני ארגיש רע תמיד. בוא נגיד שזה מחויב שאני ארגיש טוב, ואז בטוח שאני תמיד ארגיש רע. אתה חייב להבין מה אמרנו פה. אני הבנתי מה אמרת, אני לא... אני לא חושב שזה הרגיש רע, זה... קודם כל לוגית. זה אפשרי. קודם כל לוגית. האם אתה מסכים איתי לוגית? שאם תיאורטית היית רוצה להרגיש רע... תיאורטית, כן. רגע, שנייה. במציאות לא. אני משמח. בעולם אחר, ביקום אחר, יש ביקום אחר, עוד אחד כמוך, יושב על אותו כיסא, עובר אחרת. אז מה שאתה אומר, שאם אני רוצה להרגיש טוב, אז אכלתי אותה, יהיה לי רע. רגע, רגע, תדבר את יותר. האם אתה מסכים איתי שלא יצויר תיאורטית? כן. שהיה לך מוח מעוות, עקום, מתוחכם, שהיה רוצה להרגיש רע. האם אתה מסכים איתי שדרך היחידה שלו להשיג את זה, זה לזה שהוא אומר, אין שום מצב שאני רוצה להרגיש רע? נכון. יפה. אבל רגע, אבל אתה מבלבל בין טוב לרע בכלל. אם אתה כבר רוצה להרגיש את זה, הרע הוא כבר לא רע. אתה כבר... לכן אתה חייב להגיד, לכן אתה חייב לשקר את עצמך ולהגיד, לא, אני בשום פנים אפילו לא רוצה להרגיש רע, אין מצב שאני... אבל כל הדבר הזה הוא רק שקר, כי אם אתה אומר, אני רוצה את זה, כבר זה לא רע. אני מסכים איתך. אז מה, כאילו, אין דוגמה בעולם שתמצא שמישהו רוצה להרגיש רע. אם אתה קם בבוקר... אתה תמיד רוצה להרגיש טוב. אם אתה קם בבוקר... גם הזוכית שמקבל מכות, הוא רוצה להרגיש טוב. אם אתה קם בבוקר ואתה אומר, אני רוצה להרגיש המציאות נגד רצוני. כל הזמן. מה עליך לעשות? להגיד, אני רוצה שהמציאות יהיה כרצוני. אבל אז המציאות של... קודם כל, האם אנחנו מסכימים בזה? אבל אז המציאות נגד רצוני זה מה שהוא רוצה, זה הטוב שלו, אתה לא מבין? אז אם הוא זוכר את זה... אף אחד לא רוצה להרגיש רע, אין אף אחד. אתה יודע, אתה יודע. לפי ההגדרה, רוצה שזה טוב. גם אם זה נראה רע בעיניך, זה טוב. זה לא משנה. אם אני רוצה, שווה זה טוב. נקודה. כשאתה מודע לזה, זה טוב. לא. אם אני רוצה, זה שווה לטוב תמיד. אם היית יודע, אם היית יודע שכשרע לך, זה בעצם, אתה כרגע... הוא רוצה לא לרצות את המציאות כדי להרגיש רע. מה היית אומר? אם אני מה? אם כשרע לך, כן. מה זה רע לך? לא רוצה את המציאות. לא רוצה. אם היית יודע, כן. יודע איכשהו, למה כן. שאני יודע כזה דבר, אבל אם הוא מגלין לך, כן. והיית יודע שאני כרגע רוצה להרגיש רע, ולכן אני לא רוצה את המציאות. זה מנטרל לך, אתה רע. אמת? אתה קם בבוקר, רע לך ממשהו, אוקיי? רע לך. עכשיו, אתה שואל את עצמך למה רע לי? אז יש שתי תשובות אפשריות. תשובה אחת, למה רע לי? אני לא רוצה את המציאות. למה אני לא רוצה את המציאות? לא יודע. אז מה אני יודע? שאני לא רוצה את המציאות ורע לי. אבל יש תשובה אפשרית אחרת. למה רע לי? לא רוצה את המציאות. למה אני לא רוצה את המציאות? כי רציתי להרגיש רע. למשל, אבא שאני רוצה להרגיש רע. אבל רציתי להרגיש רע. בשביל להרגיש רע, אמרתי לעצמי, בוא נגיד שאני לא רוצה את המציאות, ואז אני יכול להרגיש רע. אבל... אם היית אבל יודע זה את זה... זה כאילו מין... אם היה הוכחה, מאה אחוז. ברור שאם היה הוכחה, אבל זה תחושה של שקר עצמי, כאילו, כי למה שקר? רגע, ואם זה באמת ככה, זה תחושה של שקר עצמי? כן. יפה. ואולי זה באמת ככה, למרות שזה תחושה של שקר עצמי? מה זה אולי באמת? אולי באמת אני רוצה לסבול, כאילו? כן. תיאורטית, תיאורטית, יכול להיות. יכול להיות שלפני פחות מרגע, היית אלוהים בכבודו ובעצמו, ואמרת, לא בא לי להיות אלוהים, אני רוצה להרגיש רע, ובראת את כולנו, ובראת את כל העולם, וצמצמת את עצמך, שמת את עצמך בתוך הגוף הזה, ואמרת, אני לא רוצה את המשש בחוץ, יכול להיות? יכול
אתה יכול להוכיח שלא, אתה יכול להוכיח שלא, יפה, קח את זה כאופציה. לא, גם אם זה יכול להיות, זה לא מה ש... אין תחושה של זה. מה אתה יודע? לא, מה זה אין לך תחושה של זה? אין לי את התחושה של זה, מה זה משנה אם זה יכול להיות? כרגע אין לך, כי אתה אלוהים כל כך מתוחכם, שאמרת ואני אעשה גם ככה שאני לא אוכל לגלות שזה ככה. אבל מה זה משנה, גם אם זה אפשרי, אני לא תופס את זה כאופציה לך. מה זאת אומרת? אז קודם כל בשכל, אתה מבין שיש אופציה כזאת מבחינת השכל? נניח, כן, מה זה עוזר? למה נניח? כי ככה, כי אתה לא חש את זה, מה? מה? אתה קם בבוקר, אתה באמת יכול בלב שלם להרגיש רע? אתה מבין שיש אופציה כזאת? אני שואל שאלה, אתה רוצה להרגיש טוב? אתה רוצה להרגיש טוב? רק טוב. אוקיי, האם אתה מבין שככל שאתה תגיד יותר פעמים אני רוצה להרגיש רק טוב, ככה אתה מקדים את הסיכוי שתרגיש יותר רע? אני עושה את זה, זה מופיע קרוע. אוקיי, אוקיי, מה שאתה צריך לעשות, להפסיק להגיד אני רוצה להרגיש טוב. ואם לא אכפת לך? במכה אחת אתה מקבל להרגיש טוב. עכשיו רגע, עכשיו יש לי שאלה, למה אתה מתעקש להרגיש טוב? האם אתה מבין שהסיבה שאתה לא מרגיש טוב זה כי אתה מתעקש להרגיש טוב? האם אתה מבין שאתה ממלל את עצמך וזה שאתה אומר אני רוצה להרגיש רק טוב? אתה מבין את זה? רוצה, זה שווה לי טוב, מה זה שונה שאתה קורא לזה? האם אתה מבין שזה שאתה קם בבוקר ואתה אומר אני רוצה שהמציאות תהיה כרצוני? מה זאת אומרת? אתה מצחצח שיניים, אתה כבר לא, לא, אתה כבר לא מתנגד למציאות, מה? לשמוע אתה מצחצח שיניים. כל פעולה שאתה עושה, אתה כבר מתנגד למציאות. גם שאתה קם במיטה, זה כבר מתנגד. נכון? שאתה במיטה, למה אתה קם? מרגע שאתה קם, אתה כבר במלחמה. מסכים איתך, אני לא מתווכח. לכן הקיום שזירה. עוד גם כשחלמת חלום, גם במיטה כבר שאמרת, בא לי לקום. אז מה זה קורה? אז פתאום אתה קם, אתה אומר, אני רוצה להרגיש רע? אז אל תקום. לא, זאת לפני שקמת. מה חשבת, שהיום שלך התחיל לפני, אתה כבר למתחילת הגלגל כבר זה התחיל. מתי התחלת לרצות להרגיש טוב? אני? את אחראית. כן. מתי התחלתי? כן. מדבר על היום או בכלל? אתה מדבר על היום או בכלל? מתי זכרו לך שהייתה הפעם הראשונה שבה רצית להרגיש טוב? לא יודע. מה? מה שאני זוכרת. יפה. מה היה רגע אחד לפני? לא יודע. אז אני אומר לך שיכול מאוד להיות שרגע אחד לפני היה הכי בא לך להרגיש רע, ואז אמרת, אוקיי, עכשיו מצאתי את הדרך האולטימטיבית. בוא נגיד שאני רוצה להרגיש טוב. אבל אין דבר כזה. ואני אשכנע את עצמי שאין דבר כזה שאני רוצה להרגיש רע. אבל אין דבר כזה. אין דבר כזה. אוקיי, אני רוצה להרגיש רע. אז מה הבעיה? שיתנו לי מכות? יש לי שאלה. אז אם יתנו לי מכות, אני ארגיש טוב, אז מה הקטע? כאילו, תסביר לי. זה אין כבר רע. זה בדיוק הבעיה. אין רע כבר. זה בדיוק הבעיה. אז מה נעשה כדי שיהיה רע? אז מה לעשות כדי שיהיה רע? אבל גם מה זה נראה מרוצה, אתה לא מבין? אז מה לעשות כדי שיהיה רע? כי הטוב שלי יהפוך לרע. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אם תהפוך את הרע לטוב, אז הטוב שלך יהפוך לרע, אז מה עשית בזה? עוד פעם, עוד פעם. אם תהפוך את ה... מההתחלה. אם אתה הולך להפוך בין טוב לרע, בסדר? או רע לטוב. אז אתה עושה גם את ההפך עם הטוב. לא אמרתי לך, אמרת דברים, אני אסביר אותם. נניח למשל שאני מתנגד שירביצו לי. כן. ופתאום אני רוצה שירביצו לי. אז גם המציאות ההפוכה שילטפו אותי, אני ארגיש רע. אני הולך להפוך את כל הסדר של העולם שלי, מה עשיתי? אתה אומר, מה נתנו בזה? כי את הרע הפכנו לטוב, את הטוב הפכנו לרע, אבל זה לא נכון. למה זה לא נכון? תסביר לך למה זה לא נכון. הבנתי את השאלה. אתה אומר לכאורה, אם אתה נגיד אומר, אני לא, נגיד אתה אומר, אני רוצה להרגיש רע. אין בעיה, אז בוא נהפוך את זה. אז לכאורה, אז הטוב הפך לרע, רע הפך לטוב, נשארת לו אותו מאזן כוחות, אבל זה לא נכון. אבל זה לא נכון. תחשוב בכדור זה ארץ אחר. רגע, לא, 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 מה שאומר זה נכון, לכאורה זה נכון. כי במקום להגיד, נגיד אתה קם בבוקר, יש לך בעולם טוב ורע. כבר יש טוב ורע. אז אתה אומר, אוקיי, בא לי להרגיש רע, אז בוא נגיד שאני רוצה להרגיש טוב. אז עכשיו יהיה לך רע, יהיה לך פחות רע מהדברים שיהיו לך רעים. לא משנה, הפכנו את הטוב והרע, נשארנו באותו מזל, אבל למה זה לא נכון? נסביר. אם אתה במצב ששום דבר לא משנה לך, ואז אתה לא יכול להרגיש לא טוב ולא רע, ואז אתה אומר, אוקיי, מה בא לי היום? נשאר בלא משנה, לעבור להרגיש טוב או לעבור להרגיש רע? הבנת את ההבדל? אתה אומר, אם אתה כבר במצב שיש לך טוב ורע, ותגיד, אני רוצה להרגיש רע, רוצה להרגיש טוב, הפכנו את אותו דבר, הגענו לאותו מצב. אבל אם אתה במצב של לא משנה, במקום מצב של לא משנה, תחליפו את המילה, אם אתה במצב של לפני בריאת עולם, במצב של האין, במצב של האחדות, במצב של הכלום. עכשיו, אם אתה במצב של לא משנה, ומתוך הלא משנה, אתה אומר, בא לי להרגיש רע. מה הדרך? אני חושב ש... אתה הבנת? אתה הבנת? לא הבנת? אני הבנתי. מה הבנת? אני הבנתי... אני מבין משהו אחר. לכולנו פה יותר טוב מרע, כי אחרת היינו מתאבדים. אם אתה הולך להפוך בין טוב לרע, אתה הולך ליצור לעצמך יותר רע מאשר טוב. מה הבנת את מה שאני אמרתי? מה? נשאלתי שם, אני דיברתי. אתה אומר אם אני לא משנה, אני אומר במצב שכן משנה. האם יכול להיות שמה שהוביל אותך למצב, שאתה אומר אני רוצה להרגיש רק טוב, האם יכול להיות שמצב אחד לפניו, היית במצב של לא משנה לי כלום,
בא לי להרגיש רע, והדרך לכך היא על ידי שאני ארצה להרגיש יותר טוב מרע, ואז אני ארגיש יותר רע מטוב. האם יכול להיות שהסיבה שרוב בני האדם בעולם, רוב ככל הזמן יגידו, אין מצב שאני רוצה להרגיש רע? הרי אין מישהו שיגיד אני רוצה להרגיש רע, זה לא קיים דבר כזה. לא הגיוני. נכון, אבל מה האמת? שכולם רוצים גם להרגיש רע. כי למור רוצים רק להרגיש טוב, או שיש דברים אחרים נגיד. אף אחד לא רוצה טוב באופן מוחלט. אבל האם יכול להיות שהסיבה שאנשים אומרים אנחנו רוצים להרגיש רק טוב, זה בגלל שרגע אחד לפני כן לא שינה להם כלום, ומה לא שינה להם כלום החליטו שהם רוצים להרגיש רע? דרך אחרת לנסח את זה, זה אם רוצים להפיק חוויה של סבל, אז מה מחייב את זה? כלומר, מה שמחייב סבל זה שלא תרצה אותו. תראה, בוא נדבר על זה שנייה. אם רוצים להפיק חוויה של סבל, סבל נובע מהתנגדות רצון. עכשיו, אם רוצים להפיק חוויה של סבל, לא מספיק שתרצה אושר יחסי. אם בן אדם יקום בבוקר ויגיד, אני רוצה להרגיש גם טוב וגם רע, הוא גם לא יסבול. שימו לב, אם בן אדם יקום בבוקר ויגיד, אני רוצה להרגיש גם טוב וגם רע, הוא לא יסבול. כי גם טוב וגם רע, תמיד יש לך גם טוב וגם רע. כדי להתחיל לסבול באובר, אתה צריך להגיד, לא, לא, לא גם טוב וגם רע, רק טוב. או יפה, רק טוב, עכשיו תתחיל לסבול. בעולם יש טוב ורע. קיים, יש. זה לא מוחלטי מה הדברים האלה. מה זה בעולם? במציאות, בסדר. במציאות שיש לך... איך שאתה, כל דבר יש בו יתרונות וחסרונות, בסדר? עכשיו, אם אתה קם בבוקר ואתה אומר, מה אתה רוצה? אני גם רוצה להרגיש טוב וגם רוצה להרגיש רע. אוקיי, אז כל דבר יש בו יתרונות וחסרונות, ואתה תמיד מרגיש טוב ורע, ואז כאילו, ואז במילה לא רע לך מזה שאתה מרגיש טוב ורע, כי אם אתה בא מראש למשחק, שיש בו יתרונות וחסרונות, ואתה אומר, אני מראש רוצה גם יתרונות וגם חסרונות. אבל זה לא... אז זאת אומרת שהכל כרצונך. אבל איך נעשה שיהיה לך רע? על ידי שתגיד, אני רוצה רק יתרונות. ואני תגיד רק יתרונות, אז החסרונות ידפקו לך. אבל זה רק תיאוריה. אני שמח מאוד שזה רק תיאוריה. סליחה, אני אמרתי שזה באמת ככה. אתה קם... אני אמרתי שזה באמת ככה. לא, אני רק אתן לך דוגמה. לא, אל תתן לי. אני קם ואני מצא טוב ורע, מקבל בקוד פתאום. יש לי שאלה, תקשיב משהו, תקשיב, תתרכז. אתה יודע את מה שאתה יודע? מה שאתה כבר יודע, אתה יודע, נכון? זה עושה לך טוב, מה שאתה יודע? מאוד. יפה. אז אני שמח, אז אני נותן לך טיפ. אם אתה רוצה לשנות את זה, את הטוב מאוד הזה... תקבל מקור. לא, בבקשה תנסה לפתוח את הראש לדברים אחרים. כשאני אומר משהו, במקום לנסות לחזור לי על הקושייה, תנסה להבין מה אמרתי. אבל איפה העוצמות? אתה לא מדבר כאילו עוצמות. גם טוב ורע יש לו עוצמות, לא רק זה טוב ורע. תגיד לי. זה גם מה העוצמה שלך. תגיד לי, אדוני. טוק טוק, אתה נמצא פה? לא. האם אתה שמעת אותי שאמרתי שזה באמת ככה? אתה אומר לי, אבל זה תיאוריה, אבל זה תיאוריה. אני אומר לך, נכון, זה תיאוריה. מי אמר? אני אמרתי לך, זה באמת ככה שאתה מתווכח איתי. אמרתי שזה תיאוריה. ואתה אומר לי, אבל זה רק תיאוריה, אני לא מרגיש את זה. נכון, אני לא אמרתי שזה באמת ככה אתה מסביר. אני חייב להתווכח בשביל להרגיש רע, אין דבר כזה. טוב, אני מסביר עוד פעם, אני לא אומר שזה באמת ככה, אוקיי? זה לא באמת ככה. אין אפשרות, לא רק שזה לא באמת ככה, גם אין אפשרות להרגיש את זה, בסדר? אני אומר לך, תיאוריה. אבל איפה הדיבור על העוצמות? עוד לא הגענו לשם, חכה. עוד לא הגענו לשם, אנחנו בשלבים, אנחנו לא כמוך, בשלבים. אוקיי. אני מסביר עוד פעם, אם בעולם, באופן אובייקטיבי, בכל דבר יש יתרונות וחסרונות. עכשיו, אם בן אדם יגיד, שאלו אותו מה אתה רוצה להרגיש, או במילים אחרות, הוא ישאל את עצמו מה אני רוצה להרגיש, והוא יגיד וואלה, מה בא לי להרגיש גם טוב וגם רע, בן אדם כזה ירגיש רק טוב. גם מרגיש רק טוב, מה אתה רוצה גם טוב וגם רע, בכל דבר יש גם טוב וגם רע, וואלה, בדיוק מה שאתה רוצה יש לך. מה יעשה הבן אדם שרוצה לסבול, יגיד לו, אני רוצה להרגיש רק טוב. רק טוב, יהיה לך עכשיו מלא התנגשויות של... אם אתה אומר, אני רוצה להרגיש רק טוב, אין שום דבר שהוא רק טוב. אז במילה, אתה מרגיש רק רע. אם אתה אומר, אני רוצה להרגיש רק טוב, במילה הזאת בעצם הפכת את הטוב, גם את הרע לרע וגם את הטוב לרע. כי אין משהו שהוא רק טוב. אז במילה, אם אתה אומר, אני רוצה רק טוב, אז הכל הפך לרק רע. אז מה יעשה בן אדם שאומר, אני רוצה להרגיש רק רע? יגיד, אני רוצה להרגיש רק טוב. עכשיו, האם זאת האמת? לא. בסדר? אבל יש אופציה כזאת. עכשיו אני אשאל שאלה אחרת. מה הייתה השאלה הקודמת? מה הדבר? שאם אתה רוצה להרגיש אותו, אתה צריך לרצות להרגיש את ההפך שלו. אם בא לך להרגיש תחושה של סבל, תגיד לעצמך איפה אני מתחיל להרגיש אושר, ואז ככל שתרצה יותר את האושר הזה, ככה יותר תסבול.
עכשיו, אבל אתה צריך לעשות את זה מספיק מתוחכם, שגם לא תזכור שאתה רוצה להרגיש סבל, כי אם אתה תזכור שאתה רוצה סבל, אז אתה לא יכול להרגיש את הסבל. צריך להגיד לא, ואני צריך לגרום לעצמי לשכוח באופן מוחלט שרציתי להרגיש סבל, ואז אני ארגיש את הסבל. כמה את השכל, לא? מה? כמה את השכל. אבל אז אתה תתלונן אחר כך, למה אני סובל? אבל אולי... אוקיי, עכשיו תראו. בוא נשאל שאלה הפוכה, מה שאלנו? מה הדבר שכדי להרגיש אותו, אתה צריך לרצות להרגיש את ההפך? עכשיו נשאל ההפך. מה הדבר שאם אתה רוצה לא להרגיש אותו, אתה צריך לרצות להרגיש אותו? מה הדבר... סבל. שאם אתה רוצה לא להרגיש אותו, סבל. מה שאלנו קודם, מה הדבר שכדי להרגיש אותו, אתה צריך לרצות להרגיש את ההפך, שזה סבל. מה הדבר שאם אתה רוצה לא להרגיש אותו, אם אתה אומר, אני לא רוצה בשום פנים באופן להרגיש את זה. יש לך רק דרך אחת, ככל שיותר לא תרצה להרגיש אותו, ככה יש סיכוי יותר גדול שתרגיש אותו. אם אתה רוצה לא להרגיש אותו, אתה חייב לרצות להרגיש אותו. סבל, גם. אם תרצה להרגיש אותו, נכון, התשובה היא סבל, גם כן סבל. לא, זה לא היפוך, זה אותו תשובה, זה אותו דבר. גם סבל, גם סבל. אם אתה קם בבוקר ואומר, אני לא רוצה להרגיש סבל. כן. תשובה, ככל שאתה תחשוב במשך היום יותר פעמים אני לא רוצה להרגיש סבל, ככה סבל יגדל, נכון. ככל שתגיד יותר פעמים אני רוצה להרגיש סבל, ככה אושר יעלה. אם אתה תקום בבוקר ותגיד, אני היום רוצה להרגיש חסרונות, וואלה, יש לך חבל על הזמן. אם אני אסבול, אז אתה אומר שיהיה לי היפוך בסופו של דבר, אני כאילו אני ארגיש טוב בגלל שאני רוצה לסבול? הבעיה שעשתי זה אחרי שאתה באמת ארגיש טוב ועבדת על המציאות הזאת. אם אתה קם בבוקר ואתה אומר, אני לא רוצה לסבול, יש רק דרך אחת. להפסיק לא לרצות לסבול ולהתחיל לרצות לסבול. תראה, החיים האלה וסבל זה בא ביחד. חיכוך, פעם, אני נותן פה זוויות מסוימות, זה לא דברים מוחלטים, זוויות מסוימות. החיים פה מונעים על ידי סבל. אם טוב לך, אתה לא עושה שום דבר. אתה סובל, במיטה אתה קם, אתה סובל פה, עושה, סובל, עושה, זז, כאילו הסבל דוחף אותך. העושר נמצא שם, הסבל פה, והם דוחפים אותך. כאילו העושר מצד אחד, הסבל דוחפים אותך מצד לצד. החיסרון דוחף אותך, לא? החיסרון, יפה, יפה. אז אם אתה אומר, אני לא רוצה יותר להרגיש את החיסרון הזה, יש רק דרך אחת. אם תגיד לא רוצה, הוא פה, אין אפשרות. אם תגיד וואלה, מעכשיו אני רוצה להרגיש חסרונות. אתה לא קם מהמיטה אבל, נראה לך שאתה מסוגל. אתה לא קם מהמיטה יותר. מה זה משנה, אבל לא הרגשת חסרונות, אבל בסדר, סבבה, אבל לא הרגשת חסרונות. רק אם אתה אומר אני מוכן לסבול... מה זה הדברים האלה? אי אפשר לממש את זה, מה? אוקיי, אוקיי, עכשיו תקשיב, עכשיו בא לנו בחור חדש. אבל אי אפשר לממש את זה. מה התשובה? שאי אפשר לממש את זה, ולכן תמשיך לסבול. כי ברגע שאתה רוצה לסבול, אתה לא קם מהמיטה יותר. ברגע ש... אבל מה רק בזה? אז תפסיק לסבול. לא יותר טוב. אתה מת. לא יותר טוב. לא תסבול. מה אתה רוצה? לחיות או לסבול? יש לך שתי אופציות. מה אתה רוצה? לחיות. אז אתה מוכן לסבול למה עם זה? אז מה אתה מתלונן? לא יודע. אוקיי. אתה אומר... אם אני אהיה מוכן לסבול, אני לא עושה יותר שום דבר, לא עושה כלום, גם לא מתאבד דרך אדם, לא עושה כלום. כלום. לא, אני מפסיק לעשות, אז תפסיק לעשות. לתמה. ומה החיסרון בזה? מה החיסרון בזה? כן. אתה לא מבחינת מי, המציאות לא אכפת להם ממני הרבה. ולך? קצת יותר. טוב, עכשיו, מה אני מנסה לומר בכל השיחה הזאת? מה שאני מנסה לומר בכל השיחה הזאת, זה שכל בן אדם שסובל, שיקח באופציה, ושהוא בטוח שהוא לא רוצה לסבול, שיקח באופציה, אולי בכלל, אני רציתי לסבול, מסיבה כלשהי, לא ברור למה, בגלל שאני לא רציתי, בגלל שרציתי לסבול, לכן ניסיתי לשכנע את עצמי שאין מצב שאני רוצה לסבול. אולי אין מצב שאני רוצה לסבול, הוא בכלל מבטא את האני מאוד רוצה לסבול. וכמה שאתה יותר בטוח שאין מצב שאתה רוצה לסבול, אולי זה בכלל סימן שאתה כל כך רוצה לסבול, שלכן שכנעת את עצמך שאתה כל כך לא רוצה לסבול. אפשר לעשות שלב ביניים, לקום מהמיטה ולסבול תוך כדי כל הדרך לעבודה? אפשר. מה את חושבת? שבאמת חיים זה הפער בין הרצוי למצוי, כאילו, שאם יש חיים זה רק בגלל שיש איזשהו פער, אם אין פער, אז אין חיים בין הרצוי למצוי. וגם שזה נכון שהסבל הוא כמו כוח הנאה שדוחף אותך לזוז ולעשות משהו, אבל יש עוד כוח הנאה, שזה
דווקא משהו שאתה שואף אליו, לאו דווקא שאתה סובל, אלא משהו שאתה איזה אידיאל או איזה משהו שאתה זה, אז גם זה מניע אותך, לא רק סבל מאחור. נכון, זה רק היבט מסוים. היבט מסוים, מה שדוחף אותך זה החיסרון, בפת שני, מה שמושך אותך זה יתרון. דוחף, חיסרון בצד אחד דוחף, יתרון בצד שני מושך. זה מושך אותך ביחס לחיסרון, אבל היתרון הוא... והחיסרון זה ביחס ליתרון. זה חייב להיות? אני לא בטוחה. שמה? שהיתרון הוא ביחס לחיסרון. בגלל זה אמרתי, השתמשתי במסע. אם אתה לא רואה שיש אופציה של יתרון, איך יהיה חיסרון? זה לא חייב להיות ביחס לחיסרון. אם אתה לא רואה אופציה שיהיה יתרון, איך יהיה חיסרון? אם אתה לא רואה אופציה שתהיה סביה, אם אתה לא יכול לחשוב על אופציה שאתה לא רעב, איך אתה יכול להרגיש רעב כשאתה רעב? הרי אין אופציה שלא תהיה רעב. במוח אתה אומר רע לי כי אני רעב, כי אתה מדמיין אופציה שאתה לא רעב. אם לא היית יודע שיש אופציה שאתה לא רעב, אז אני רעב. מה אתה יודע מה אופציה אחרת? המוסר הסכם של כל השיחה הזאת הוא כזה. המטרה היא כזאת, להראות לך שגם אם אתה ממש לא רוצה משהו, מאוד יכול להיות שאתה ממש רוצה אותו, וכדי להשיג אותו אתה לא רוצה אותו. כשיש משהו שממש נגד רצונך, אל תהיה בטוח שאתה לא רוצה את זה שזה נגד רצונך. אולי אתה כל כך רוצה לסבול, שאתה אומר לעצמך אין מצב שאני רוצה לסבול. ומה זה אומר בעצם? זה אומר שאם כשאתה סובל, תגיד לעצמך, אולי אני רוצה לסבול בכלל. ואז תגיד, לא, אין מצב. אז תגיד, מי אמר שאין מצב? כי זה מה שאני מרגיש. מי אמר שמה שאני מרגיש זה נכון? אבל זה מה שאני מרגיש. אבל מי אמר שזה נכון? אבל זה מה שאני מרגיש. אבל מי אמר שזה נכון? זה נכון. אם אתה תמשיך עם מי אמר שזה נכון, בסוף תגיד וואלה, לא יודע. אוקיי, מה לא יודע זה? עכשיו אפשר להגיע להרבה מקומות חדשים. אם אתה תגיד לא, אני מתעקש שאם אני מרגיש, ככה זה. הלך עליך. אתה יכול להמשיך מה לא יודע? כן, מאיפה לכם מה לא יודע? מה לא יודע לא צריך להגיע לשום מקום, נגמר המשחק. עוד פעם, אם רע לך ממשהו, אתה אומר, לא רוצה. אז אתה אומר עצמך, רגע, אני בכלל בטוח שאני רוצה להרגיש טוב? איך אני בכלל בטוח שאני רוצה להרגיש טוב? אולי אני רוצה להרגיש רע? זה יכול להיות, אבל זה לא יכול להיות, אבל זה לא הגיוני. מי אמר? אפשר לקחת את זה. אבל זה לא יכול להיות. מי אמר? אולי זה יכול להיות. אפשר לקחת את זה בדוגמה של הכאב? כן. איך אפשר באמת ללמוד מהכאב? איך אפשר לסבול מכאב? מה אתה רוצה? איך אפשר לסבול מכאב? מה זה כאב? רק תבינו משהו, שיטה. אני נותן לו את התשובה לפי מה שהוא שאל. אני לא נותן לו תשובה, שימו לב, אני לא נותן לו תשובה יותר מעמיקה מהשאלה. הוא אמר, איך אפשר ליהנות מכאב? למה אתה לא נותן? לא, כדי להראות לו...